איזשהו תהליך של מדבר כדי להגיע לארץ המובטחת. בתהליך של שינוי אנחנו נדרשים לעבור דרך, וזה המדבר וזה הקושי שאנחנו נאלץ ברוב רובם של המקרים לעבור כדי להגיע לארץ המובטחת, ליעד, להורדה במשקל, ללמוד לטוס, כל אחד והחלום שלו וכל אחד והרצונות שלו, יהיה לנו איזשהו מדבר לחצות בתהליך של השינוי. עכשיו, כשבני ישראל בעצם, רגע, זה התמונה, יפה. איך אני עוברת עמוד? יש מישהי שהוואטסאפ שלה פתוח במחשב, או אולי אצלך דפנה, הוואטסאפ שלך פתוח במחשב, ואז כל פעם כשזה קופץ, אנחנו שומעות את זה מאוד חזק. מה שרציתי להגיד פה, למעשה, כשבני ישראל נתקלים בקושי, אני לא כל כך מצליחה להשתלט על זה, אני מקווה שזה פחות יפריע. אוקיי. בעצם כשבני ישראל יוצאים ממצרים ומתקלים בקושי, הדבר הראשון, בקושי הראשון, הם מבקשים לחזור אחורה. ואז הם אומרים, אנחנו רוצים לחזור לסיר הבשר. ויאמרו אליהם בני ישראל, מי ייתן מותנו ביד אדוני בארץ מצרים, בשבטנו על סיר הבשר, באכלנו לחם לשובע, כי הוצאתם אותנו אל המדבר הזה, להמית את כל הקהל הזה ברעב. שמות פרק ד' ז' פסוק ג'. נשאלת השאלה, הדבר הראשון שראיתי את המילה על סיר הבשר, זה ישר קפץ לי, כאילו, איך ייתכן שבני ישראל, שהוא עם של עבדים, שבנו את הפירמידות, נקסו בהם, התעללו בהם, מבקשים לחזור אל סיר הבשר. זה פשוט לא יאמן, שלושת המילים האלה. רוצים לחזור לסיר הבשר. בתהליך של שינוי, ברוב המקרים, מה שקורה כשאנחנו נתקלים בקושי, וכשאנחנו נתקלים במכשול, אנחנו בעצם מבקשים לחזור אחורה. תעזבו אותנו, לא רוצים, אנחנו נוטשים הכל, תחזירו אותנו למה שהיה, בואו נחזור לתרום ימי הקורונה, אנחנו לא רוצים את זה, נמשיך לעמוד בפקקים, נמשיך לזהם את כדור הארץ, אנחנו נמשיך בתום תהליכים שעשינו, לא נשנה אותם, כי היה לנו הרבה הרבה יותר טוב אז. עבדנו שעות ארוכות, כל אחד והסיפור האישי שלו, אבל הרצון הוא בעצם להחזיר את הגלגל אחורה. אבל פה, כיוון שזה בעצם עם של עבדים, אנחנו מבינים שאין פה סיר בשר, אין פה שום דבר שהוא בעצם מייצג את הדבר הזה. עכשיו, גם בעצם ההיעלמות של משה, כמו שאמרתי, אין מנהיג, אין כלום, תשבו כל אחד שבדעותיו הפוליטיות, לא התכוונתי להיכנס לזה, אבל זה קפץ לי. משה נעלם בהר, אין הנהגה, אלוהים הוא מושג ארטילאי, אין במה להתעלות, ואז אני מיד רוצה לחזור אחורה בזמן. עכשיו, הצביעה הזאת בוורוד, גם היא מאפיינת אותנו כבני אדם, אנחנו מאוד רוצים לחזור אחורה לוורוד, מציירים את הזוגיות המודימה שהייתה לנו לפני שנקטנו באיזשהו מעשה, רוצים לחזור למקום העבודה הקודם, כי היה לנו ממש טוב שם, ועכשיו אנחנו לא מסוגלים להצליח בסיטואציה הזאת. ויש עוד סוגיה, שבעצם אנחנו אומרים, וזה גם מתחבר לאורית, לשיעור שאת נתת על קנאה, ושאלה שבאמת צצה לי בראש, על אלוהים, הקדוש ברוך הוא יכל לבנות את עם, לברוא את עם ישראל, כעם של אמיצים, כעם שהם אמיצי לב, עשויים ללא חת, שולחים את המדבר בקלות, מגיעים לארץ המובטחת, למה הוא עשה את זה? בשביל מה? זאת אומרת, למה לעשות את הדרך האיומה הזאת, הקשה הזאת, אנשים, זה לא קל, זה לא קל. עם היה עם של עבדים, פתאום צריך למצוא את עצמו בשום מקום, הולך מכיוון אחד לכיוון אחר, בלי לדעת מה הדרך, מה התוכנית, מה כלום, אלא רק לבטוח באיזה מישהו שהולך קדימה, ואז מה שבא ללמדנו בעצם, זה שאין גדילה ללא קושי. אין גדילה ללא קושי. ואסור לנו בעצם להתיירא מהקושי והמכשול בדרך,
כיוון שזה חלק מהתהליך, זה בעצם מה שבונה אותנו. זה מה שעושה אותנו למי שאנחנו. אם נסתכל את זה, יכול להיות שאני טועה, אבל זה מחשבה שעברה לי, ותמי את מוזמנת לתקן אותי. הנושא של עזר כנגדו. זאת אומרת, יכל בזוגיות, בעל, אישה, שניהם על אותו קו, שניהם הולכים באותה דרך, אף אחד לא מתנגד לאף אחד, אין מכשולים, הכל זורם כרגיל, הכל מצוין ונהדר. אבל נאמר האישה, עזר כנגדו. למה כנגדו? להערכתי, ויכול להיות שאני טועה, שלמעשה ברגע שאני מתנגדת לבן זוג שלי, ברגע שאני נותנת לו איזושהי קונטרה, אני יוצרת ומפתחת אצלו שרירים שלא היו מתפתחים אלמלא הייתי מתנגדת לו. זה לא אומר שבואו נריב כל היום ויהיה לנו כיף וסיסו וסימפו, ממש ממש לא, אני לא בעד, אבל עדיין יש בזה משהו שתורם למי שאני. זה תורם למי שאני ותורם למה שאני. אחרת זה זורמים והולכים, והמדבר היה קל מדי ועברנו והגענו ובסדר, אז מה? אז יכול להיות שאנחנו גם לא נעריך וגם לא נגיע לעומקים שאנחנו יכולים להגיע אליהם. עכשיו, התחלנו את השיעור עם ברי סחרוב ועם השיר שלו עבדים, אבל יש עוד איזשהו הקשר שאני רוצה להתייחס אליו. ברי סחרוב, אהוד בנאי, דודו טסה, זה השמות שעלו לי בראש, הם למעשה התחילו כרוקיסטים. לפחות סחרוב בוודאות, אהוד בנאי בוודאות, שניהם היו רוקיסטים, לטעמי כבדים, פחות התחברתי למוזיקה שלהם. במהלך השנים, מה שקרה, הם חזרו אחורנית. ברי סחרוב הוא בעצם טורקי. הוא נולד באזמיר, בגיל 3 הוא עלה לארץ, והוא נטש, זאת אומרת, הוא חתך את העבר, ניתק את העבר שלו, ניתק את מצרים, ואמר, אני חופשי בארצי, אני רוקיסט, אני נוטש. קנה לגבי אהוד בנאי, הוא בא ממשפחה שורשית, ירושלמית, והוא נטש. זאת אומרת, הייתה בזה איזשהו תהליך של נטישה? רגע, איך אני... איך אני עושה סטופ שייר? רגע. אוקיי. אתם רואים אותי או את המצגת? אוקיי. בקיצור, זאת אומרת, גם הם נטשו את המקום שהם באו ממנו. הם נטשו את מצרים. את המצרים שלהם, כל אחד והמצרים שלו. ולהערכתי, המוזיקה היום הרבה יותר עמוקה. יש לה הרבה יותר עומקים. כשברי סחרוב הכניס את הטורקורוק, הביא את הטורקית ושילב אותה עם הרוק, זה נתן את הרבדים שלה. אני חושבת שהם נותנים עומקים הרבה יותר גדולים. כן, אני אומרת כאן, יצאנו ממצרים, עשינו את הדרך, אבל אנחנו לא אמורות לשכוח או אמורים לשכוח את מה שעברנו. אני לא מוחקת לא את העבר, אני לא מוחקת את הקושי שלי. זה דברים שהם נבנים ובונים אותי למי שאני היום. הכישלון בעצם גם הוא חלק ממני, חלק בלתי נפרד ממני. אני לא מוחקת את המדבר ואני ממשיכה בדרכי. עכשיו, אנחנו היום, אנחנו מנשות שנמצאים בשלושת שבועות, אנחנו נמצאים בשלושה שבועות של בין המצרים. עכשיו, הדתיות שבינינו מוזמנות להצטרף, אבל אני אגיד את דעתי ותדייקו אותי, כי אני רואה שכבר היה פה איזשהו דיוק, אבל קבלו בהבנה. בין המצרים לדעתי זה לא סתם מילה, זאת אומרת, זה שוב מזכיר את מצרים, זה שוב אומר על הקושי, זה שוב אומר, תשימו לב, המצרים הזה לא נעלם. גם אנחנו מחויבים בהגדה של פסח לספר על יציאת מצרים, אנחנו תמיד מזכירים את העבר, לא שוכחים אותו, לא עוזבים את מה שהיה, אבל אנחנו בונים את הדרך על על התהליך כדי להגיע ליעד שלנו, אבל זה חלק בלתי נפרד. העבר שלנו הוא בונה את מה שאני היום. לכן אני לא מבטלת שום דבר ממה שאני לאורך כל הדרך. עכשיו, השאלה הבאה שנשאלת זה בעצם, מה יכול לעזור לי בדרך? זאת אומרת, איך אני צולחת את המדבר הזה? זה לא פשוט. זה קל להגיד, בואו נעבור את המדבר החייבים, זה מחזק שרירים, זה עושה... בואו נע, זה עושה גם שריטות.
זה עושה וחד סריטות חבל על הזמן, קשה. מה יכול בעצם לעזור לי לצלוח את הדבר הזה? מה יכול לעזור לי לא לחלום על סיר הבשר הדמיוני, המציאות שהייתה קשה, אני צובעת אותה בוורוד, איך אני עושה את זה בצורה המיטבית? ואז אני אשתף שוב. אני לא יודעת. דפנה, את לא שיתפת גם קודם, אז אם את רוצה, שנייה... לא, אני לא. זה בסדר, זה ברי סחרוב ופה. איך אני צולחת? אנחנו לא רואים, דפנה. אני לא יודעת אם את רוצה שאנחנו נראה, אנחנו לא רואים כלום. כן. אנחנו לא רואים, דפנה, אם את רוצה... אז רגע. בבקשה, תבטלי את הוואטסאפ ווב שלך, כי כל הזמן מספרה של הוואטסאפים. אוקיי, אני אנסה. יבואו לעזרתי. רגע, אני אתגייס... מה? בוא תעשה. יש לך למטה כפתור ירוק שכתוב בו share screen. לא, שנייה, אני רוצה קודם לבטל את ה... זה בסדר, אני בין חברות, מותר לי. לגמרי בין החברות. נכון? זהו, הבאתי קהל עועד מהבית. הכל בסדר, אנחנו מאוד נהנות, אין לך דקה לנשום, נהנות לך... הנה... אני, כן, חברותיי מנפנפות, אתם פה, אהבתי. אני רוצה כאילו... בואי, תעשי את הסקרין שייר. אוקיי. נכון. ותבחרי את המצגת. טוב, לא יודעת. ברח לי. נחכה. אתן טובות אליי. זה, אתם רואות? לא. לא. תקשיבו, גם להכין דף. רואות, אנחנו בדרך לראות. מעולה. עכשיו אנחנו רואות, רק תעשי F5. וגם רק לחברות את הוואטסאפ, זה יעזור לנו מאוד. איתי, קיבלת את הוואטסאפ? נאמר לי שנסגר. אוקיי. נו, ולמה לא גדל לי? אתה עושה לי את זה? F5? עד עכשיו זה עבד. לא משנה. תהליכי שינוי, כן. עכשיו, הסרט הזה, למה בחרתי אותו? ובעצם יש פה שילוב. אחרי המעשים נמשכים הלבבות, והבאתי את הסרט שהוא נחשב אחד מהסרטים היותר טובים במאה האחרונות, לא יודעת, בשנים, בשנות ה-80, 90, הסרט נקרא לקום אתמול בבוקר. מה בא לומר? לא, חזיר לי חרבה? הנה, בסדר, תודה. בקיצור, מה שבעצם הסרט הזה אומר, זה ביל מרי שהוא היה שדר טלוויזיה מאוד יהיר, מאוד בלתי נסבל בקיצור, והוא מגיע לאיזשהו אירוע כדי לסקר אותו, והוא נכנס למין לופ שכל יום הוא מתעורר וקורא לו בדיוק את אותם דברים שקראו לו אתמול, והוא לא מצליח לצאת מזה. כל מה שהוא עושה הוא פשוט חוזר, הוא נרדם, בבוקר שוב השעון מצלצל, ושוב הוא מתעורר ושוב, וזה חוזר על עצמו וחוזר על עצמו. הדרך היחידה שהוא מצליח בעצם לעצור את התהליך, זה שהוא מתחיל להתנהל אחרת ולעבור שינוי נפשי. זאת אומרת, ברגע שאני עושה מעשים, ברגע שאני פועלת, זה מתחיל להשפיע עליי פנימית. זאת אומרת, החוץ נכנס פנימה. לכן, כשאני רוצה לעשות איזשהו תהליך של שינוי, ולו הקטן ביותר, אם אני מתחילה במשהו פצפון, לא יודעת, מחליטה ללכת 200 מטר ביום הראשון, בשבוע הראשון 200 מטר, אחר כך עוד שבוע להוסיף עוד 50 מטר, לאט, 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 אני מתחילה להיכנס לתוך הרגלים, ואז קורה לי גם שינוי בפנימיות שלי. לדוגמה, אם אומרים, יש לכם מצב רוח רע, תעשו חיוך, באופן מלאכותי. חייכו 20 שניות, באופן מלאכותי, תמתחו את השפתיים מקצה לקצה, תחזיקו כמה שניות טובות, לאט לאט זה מתחיל להשפיע עלינו בעצם בתחושה הפנימית שלי.
כמו שאמרתי, קודם תיכנס לחנות, אחר כך אני זה, קח לך מצווה אחת ותתחיל משם. זאת אומרת, כל דבר מתחיל בעצם, קודם אני עושה את הפעולה, אני חייבת לעשות את הפעולה, ואחרי זה יבוא הלב. ויש כאלה שאומרים שבעצם אין מעשים אם לא, אם המחשבה שלי היא לא מאמינה בזה. יש שתי אסכולות. אחת אומרת, תאמין. אם אתה לא תאמין, תתלה תמונות על המקרר, תראה את כל הקטע של הסוד. תשים את התמונה על המקרר, תאמין שזה יכול לקרות לך, תאמין בכל הנפש שלך שזה הולך לקרות, אבל אין הרבה עשייה בזה. זה אסכולה אחת, ואסכולה השנייה אומרת, אתה חייב לעשות מעשים. קודם תפעל, ואחר כך זה ישפיע עליך פנימית, יחד עם הרצון ביחד. השאלה היא זה סותר, ובעצם לדעתי, ולא רק לדעתי, אני משערת שגם לדעת רבים, זה הקוד, אתה חייב לעשות, אבל אתה חייב גם להאמין שזה יצליח לך. אחרת, זה לא כל כך יעבוד. יש לנו את איש יקר, שדרך אגב קראתי כמה ציטוטים טובים שלו, וזה כיף גדול. לקרוא, יש לו כמה וכמה ציטוטים אפילו מדהימים. האחד מהם זה, אם אתה מסוגל לחלום על זה, אתה מסוגל לבצע את זה. זאת אומרת, אנחנו זקוקים גם לחלום, אבל אנחנו זקוקים גם לביצוע. את הנעשה ונשמע. זאת אומרת, קודם נעשה ואחר כך נשמע, או שקודם נחלום ואז נבצע, אבל זה חייב להערכתי להיות ביחד. אנשים שהגיעו לירח ושיגרו חלליות לירח, בהנחה שזה לא קונספירציה, אנשים שהגיעו לירח, בעצם זה לא היה מספיק שהם הסתכלו ואמרו, בוא, אנחנו רוצים, זאת אומרת, זה חייב לבוא ביחד. אני לא יכולה רק לשבת ולחלום, אני חייבת להאמין שזה יכול לקרות, אבל אני חייבת גם לבצע פעולות כלשהן. אין האחד יכול מבלי השני. במחשבות שלנו למעשה יש הרבה כוח. אני לא אכנס לזה, אני חושבת שאני כבר חורגת בזמנים, כן. אנחנו באמצע, אבל רק אני אעשה סגירה מלאכותית לחלוטין, עוד לא דיברתי על נושא של הזדמנות בתהליכי שינוי, שלדעתי זה משהו מאוד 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 משמעותי. הקטע שדברים קורים מסביב, השאלה אם יש בזה גם הזדמנות, או שיש בזה רק הפסד ורק כישלון ורק דברים שהם קשים לנו, או שאנחנו יכולים להרוויח. וזה החצי השני של ההרצאה, אבל זמננו תם. אז אני עושה ממש באבחת סכין חותכת, ורק מסכמת ואומרת שכן, יש הזדמנויות, צריך לזהות אותן, ואני אדבר ברמה האישית שלי. תמי לפני כחודש פנתה אליי, אמרה לי, תקשיבי, יש מיזם שאנחנו מתחילים אותו, אנחנו מתחילים להניע איזשהו תהליך, אני רוצה שתשתתפי. ונבעלתי עד עומקי נשמתי. הדפתי את זה, אמר לי, מאיה תתקשר אלייך. בקיצור, מאיה התקשרה אליי. אני לא רוצה לספר איך עניתי למאיה, בכזה, כאילו, ממש, בצורה אפילו לא נעימה, אני מתנצלת, מאיה, הדפתי את זה בכוח. ממש אמרתי, עזבו, זה לא, אין לי מה להגיד, נשחררו אותי מזה, בואו נרד מזה. אבל תמי כמו שהיא תמי, היא לא מבטרת, היא חזרה אליי, והיא שכנעה אותי. ואני עברתי פה תהליך מדהים. אז אני באמת 20 שנה עומדת מול קבוצות, אבל יש פה משהו שהוא אחר, ברמה אחרת, כיוון שזה מערב לי פה גם את הנושא של היהדות, וגם את הנושא של ההרצאה, של נושאים כלליים שהם חולקים את הכל, זאת אומרת, דורשת המשך בשמחה. והיה בזה הזדמנות, ואני שמחה על זה. היה לי לא פשוט, לא פשוט. אבל אני גם מסיים במשפט שאומר, תמי, תעזרי לי, אחרי בן אדם שרוצה ללך. לא, לא, לא אחרי המעשים, יש לזה כבר אמרתי. בכל דרך תהליך, מוליכים אותו. יפה. בדרך שאדם מוליך, מוליכים אותו. ומרגע שאמרתי כן, תקשיבו, נפתחו לי כל מיני... האוזניים שלי נפתחו לי, הראייה שלי נפתחה לי, ראיתי, שמעתי פודקאסטים, ראיתי טלוויזיה, תוכניות על נושא של שינוי בתוך היהדות, מחוץ ליהדות, הגיעו אליי כל מיני קטעים כאלה ואחרים, זה ממש עבד לפי הספר. אז תודה על הזכות,
תודה לטעמי, ותודה לך מאיה שהייתי איתי היום, ובנית את המצגת היפהפי הזאת שראינו, טיפה ממנה, ויש עוד הרבה, יש באמת חצי גדול שהוא מאוד משמעותי, הקטע של הניסוי, של ההזדמנויות בתוך התהליך. ואת השיעור הזה אני רוצה להקדיש לעילוי נשמתה, זה באמת כאילו ממש ממש מצער להגיד את זה, לעילוי נשמתה של מיכל חיה כהן המלמד, שנכניסה, פתחה לי דלת והייתה חברה, זכיתי להכיר אותה, ממש חברה. אז היום זה יום הפטירה שלה, זה מוקדש השיעור הזה, ותודה, תודה על ההשתתפות של כל אחת ואחת מכם. אם יש שאלות, אני אשמח לענות, אני פה. וואו, תודה. תקשיבו, אני יכולה לשאת פה עוד שעות, אצלי צהריים בקליבלנד, הכל בסדר. אני גולשת, אנחנו רוצים לשמור על הזמן שלכם, אז קודם כל אני רוצה להגיד לך דפנה תודה, מרתקת, אני יכולה להמשיך לשמוע אותך, מאוד. כן מצגת, לא מצגת, אותך, פול טיים דפנה, תודה, הרבה תובנות. הייתי רוצה לשמוע אתכן, הייתי רוצה שכל אחד, מי שרוצה תציג את עצמה, תשתף כמה מילים עם מה יוצאת מהערב, איזה תובנה היא לוקחת, משהו למחשבה, אולי איזה כלי היא מוכנה להכניס לכלי, לארגז הכלים החדש שלה, כי אנחנו כן רוצים לדעת מה אנחנו לוקחים זה, ואם יש לכם שאלות, אז כמו על דפנה פה איתנו, אני אתן את האינף שלי עוד כמה דקות, אבל אני רוצה ברשותכם לפתוח את את הבנות, מי שרוצה להתייחס, בשמחה. כן, רילה. אלן, יש לי שאלה. מעניין אותי לדעת אם העובדה שזה היה מדבר, אוקיי, זאת אומרת, מבחינת הנוף, יש לזה משמעות, למה זה לא הרים, למה זה לא מפלים, זאת אומרת, האם המדבר, זאת אומרת, יש מה מיוחד בקטע של המדבר? זה מסקרן אותי. אני יכולה ברשותך, דפנה? אני לוקחת את צי, אבל אם דפנה רוצה, אז שלך. המדבר הוא מקום נקי. נקי, מקום נקי, מניקה פיור. אין שום דבר שיקח אותי ויתאה אותי, תסתכלי לפה, תסתכלי לפה. עוד מפל, עוד אר. נקי. אדם צריך להיות כמו שהוא במדבר ולקחת את זה. ואפילו שהכל ריק והכל זכיח, זה הנקי. ומהנקי אנחנו עוברים את התהליך הזה. שום דבר לא מסביר אותי, שום דבר לא לוקח תשומת ליבי, זה המדבר, כמו שהוא, צח, נקי, שקט, טהור. זה אחד ההסברים, אבל דפנה, אם יש לך עוד הסבר, אז... אני דווקא הלכתי למקום שכשאנחנו עושים תהליך של שינוי, אנחנו בעצם לפעמים נכנסים למקום צחיח. זאת אומרת, אנחנו לא רואים תוצאות למעשים שלנו, אנחנו לא רואים את האפקט של העשייה, ויש המון ריק. המון, את קראת לזה נקי, אני רואה בזה מקום שהוא יבש. זאת אומרת, אין, בתפיסה שלי עוד אני לא רואה תוצאות למעשים שלי. אוקיי, אני הלכתי 200 מטר, הלכתי כבר חודש אני הולכת, הכל נראה אותו דבר כזה. כן, אין לזה שום אפקט, שום דבר, ובאמת יש לי אנס של סיפורים, שבעצם אומרים, חבר'ה, אין, אתם לא תראו כלום. עם סיפור הבמבוק אתם מכירות, אני לא יודעת, אני משערת שחלקכם מכירות, וכמה זמן לוקח לבמבוק לגדול? 5 שנים. זאת אומרת, אנחנו לא רואים כלום, לא רואים כלום, ואז בחודשיים הוא נותן שם הרבצה של לא יודעת, של כמה מטרים באוויר. אבל הגדילה האמיתית היא לוקחת 5 שנים. לכן אנחנו נכנסים לתקופה של מדבר, כרגע אנחנו בסוג של מדבר. אין לנו מושג, יצאנו מסוג של מצרים, אנחנו אמורים להגיע לאיזשהו יעד של ארץ מובטחת, אבל כרגע אנחנו לא רואים את הדרך. חלקנו נמצאים בכאוס. אבל זה כאוס, זה תקופה קשה, איומה. איומה. אבל מקווים להגיע למקום שהוא מבטחים. אני חושבת שלובה רוצה להגיד משהו. לובה, קדימה. שלום לכולם. אני קראתי פרשנות מאוד מאוד יפה שבוע לגבי שאלה של רינה, מאוד מתקשר. השבוע אנחנו נקרא שתי פרשות כפולות, שזה מתות ומסעי, ובפרשת מסעי מתוארים 42 נקודות שעברו בני ישראל במדבר. עכשיו, נזכרתי זה אצל סיוון רב מאיר.
עכשיו, ברור שהם הלכו במדבר, לא היו מקומות גיאוגרפיים, לא היו שמות למקומות. בעצם נתנו שמות אחר כך, שלפי הדברים שקרו במדבר, סתם דוגמה, מי מריבה, או היו שמות מרה, או מיתוקה. עכשיו, הם נתנו שמות למקומות לפי מה שקרה להם שם, ומה שהם רצו לזכור. אז אם אנחנו ניתן שם לזמן שקרה לנו, או לאירוע שקרה לנו, כי זמנים קשים, זמנים נוראים, סבלתי נורא, אז זה יהיה השם. אבל אם אנחנו ניתן שם שהיה לנו מאתגר, היה לנו מעניין, ולמדנו משהו, אז זה יהיה שם של המקום ושם של הזמן. אז אהבתי את זה מאוד. אנחנו אלה שנותנים את השם לזמנים ולמקומות. אם אני יכולה להצטרף, את ממש הרמת לי בהקשר הזה, כי דפנה אמרת, אנחנו חולקות... תציגי את עצמך שנייה לכולנו, דפנה. שמי דפנה מאור. אני לא יודעת מה עוד את רוצה שאני אומר, אבל אני... אוקיי. מספיק. אוקיי, ובכל מקרה, ככה, יש הרבה אנשים שאומרים על התקופה הזו שהיא תקופה נורא קשה, והיא המון מונחים מאוד שליליים על התקופה הזו, ולפעמים אני מוכרחה לומר שאני מרגישה לא נעים, כי יש המון טוב בתקופה הזו, יש המון, ואני לא מדברת רק על הזדמנויות, אני בדיוק התכתבתי קודם עם חברה, ההזדמנויות האלה של הזום מבחינתי, אני שומעת כמויות של הרצאות שבחיים לא היה לי זמן, יכולת, כוח להקשיב. אני נחשפת לכל כך הרבה ידע ומידע שמעולם לא היה קודם. לא בוער לי, אני כמעט לא מוציאה כסף על שופינג וכאילו, אז יש מלא דברים טובים בתקופה הזו, ואני מסכימה מאוד עם לובה, או עם מה שקראת לובה, שזה איך שאנחנו מגדירים את התקופה הזו, בעצם נותן לנו את זווית הראייה עליה. וחשוב לי לציין שיש לה המון דברים טובים. אני אצטרף למה שאתם אומרות, שוב, לא הצלחתי להגיע, אבל זה היה המשפט הבא. מי שמכירה את מודל אפרת, זאת אומרת, זה יושב על זה, קורה אירוע, א' זה האירוע, פ' זה הפרשנות. היה לי מקרה לפני כמה שנים, אני גרתי מול בית ספר, והיה שם רעש נוראי, תזמורת, וילדים ניגנו, ואמרתי, מה זה הרעש, הטופים וחצצות, זה נורא, נורא, כאוס מוחלט, רעש מטורף. ואז שאלתי, חבר'ה, מה קורה שם? עבר שם איזה תלמיד, אמרתי, מה קורה? אמרו לי, תקשיבי, זה סיום שנה של י"ב, הם מתכוננים. באותו הרגע, זה קרה כל כך לפני כל כך הרבה שנים, ואני עדיין זוכרת את זה. ברגע שהוא אמר לי, והוא נתן לזה שם, כמו שאתם אומרות, ברגע שאני פירשתי את זה כמשהו אחר, כמשהו חיובי, אני ממש שמחתי, אמרתי, איזה יופי, סיום, י' ב', חבר'ה, מסיימים את התיכון, מתאמנים לקראת המופע בערב, וזה הולך להיות מעולה. כל הראש שלי השתנה, הרגש שלי, שזה הרש, גם השתנה בהתאם, והתוצאה הייתה שעד היום יש לי סיפור לספר אותו. וואו, תודה. אורית, בבקשה, אוריתי. ואחרי זה אילנה, אורית אילנה, בסדר? קדימה. קודם כל, דפנה, את מלאה כרימון, ומרגיש שיש כל כך הרבה תחומים שאת יכולה להעניק בהם. אז אני מאוד אהבתי את הדימוי שנתת של לשבת מאחורי שולחן 40 שנה, ואת השולחן הזה אני רואה, אני מכירה את הפינות שלו, אני יודעת איפה זה, אבל את השינוי אני לא יכולה לדמיין ולראות. ואני יוצאת עם זה מאוד חזק עם הדימוי הזה. והייתי היום בהזכרה של מיכל מלמד, זכרונה לברכה, ומיכל היא עברה מדבר מאוד קשה, 12 שנה. זה אין לי תשובה למה, זה עצוב. אבל היא כן, וזה גם על הקבר שלה כתוב, זה לא מה שאת קוצרת כל יום, זה לא מה שאנחנו קוצרים כל יום, אלא זה הזרעים שאנחנו זורעים. וגם כשאנחנו, המדבר הוא צחיח. אבל אם אנחנו ניקח את המשנה שלה, של לזרוע גם כשקשה, גם כשלא רואים מה יהיה, להמשיך לזרוע, יום אחד נקצור. תודה רבה. וואו, מקסים. שאילנה מדברת, אני רק עושה עם בנות שלא מכירות,
מיכל מלמד כהן, זכרונה לברכה, הייתה מייסדת את קהילת אמהות אמהות, שהיה ארגון שותף של מומנטום לפני כמה שנים, ובזכותה יצאנו להרבה מסעות, ורוב הנשים שנמצאות כאן כרגע קשורות גם לקהילה וגם למומנטום, רוצה לברך את כולם. אז היום זה ערב לזכרה, ואנחנו כולנו רוצות להמשיך את דרכה. תודה, אורית. אילנה, בבקשה. היי, אני אילנה. אני עובד באלל, וכשהתחילה הקורונה, אמרתי, יו, מה אני עושה? אני חד-הורית, יש לי חייל אחד, יש לי בן שהוא לומד עתודה, ואני לבד. מה אני עושה? אין לי משכורת. לא קיבלתי משכורת כמעט חודשיים, ווואלה, אני לבד. קצת היה קשה וקצת אי ודאות, ואחרי איזה שבוע שראיתי נטפליקס כל היום והייתי בפיג'אמה כל היום, אמרתי, די, פה זה נגמר. אני ריחמתי על עצמי מספיק, ובגלל זה כל כך התחברתי לכל הדברים שאמרת דפנה, כי אני עובדת שם המון שנים, ואתה יודעת, זה המקום המוכר, הנוח, אני... ואז התחלתי ככה, קמה בבוקר כל יום, מתקלחת על הבוקר, כאילו ממש מוקדם, עושה יוגה, ומתחילה את כל השיעורים שלי, זומים עם אמא שלי של הפרשת השבוע, אמא שלי גרה בגואטמלה, עושה איתה פרשת שבוע, עושה שיעור פה, עושה שיעור שם, טה, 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 טה. אבל אז כאילו הייתי ממש בהיי, ואז עוד פעם, וואלה, אנחנו לא, כולם חוזרים לעבודה ואנחנו לא. קצת התחלתי לפחד, קצת התחלתי זה, ואז אמא שלי אמרה לי משהו. היא אמרה לי, תשמחי, תשמחי, כי הכל יהיה בסדר. כשראיתי את השולחן שלה לפסח, שהיא ישבה לבד, לבד, ואנחנו אפילו לא יכולנו לעשות זום או משהו, כי בגלל השעות, היא אמרה לי, הכל בסדר. יש לי אוכל, יש לי שולחן, אנחנו נדבר שנוכל, יש וואטסאפ. כאילו, הכל פרופורציה. וזהו. ובאמת כאילו, עם כל הקושי ועם כל הזה, אני יודעת שיהיה בסדר, ואז אני מאוד מעשירה את עצמי, לומדת, וואו, מלא דברים, וחוץ מזה, אני גם לומדת עוד משהו, כאילו, חוץ מהזומים והזה, אני נרשמתי ללימודים בנובמבר שנה שעברה, אז יש לי המון זמן ללמוד, וכן, צריך להסתכל על הצד הטוב, כי עם כל הקושי, ובאמת קשה לי כלכלית, ואני נחנקת כלכלית, אז מה? אז נכון, כמו שדפנה השנייה אמרה, אז נכון, אני פחות יוצאת, אני פחות מוציאה, וכן, צריך להסתכל על הצד הטוב של הדברים, כי יש צד טוב ויש צד מעולה, וזהו. וואו, תודה, תודה. אני רואה אתכם מקסים, מקסים על שיתוף. אילנה, אני מתגעגעת אלייך, וואו. אני רואה שטליה רוצה עוד להגיד, ברשותכם, אנחנו נאריך את זה בכמה דקות, תהיה טליה ואני אסגור, בסדר? אז טליה, בבקשה. אנחנו לא שומעים אותך, את במיוט. רגע, אני רוצה לשמוע את טליה. עכשיו. סליחה. אני טליה מראשון לציון, ואני רוצה להגיד ככה בנימה אישית שאני מברכת על זה שהכרתי אתכן. אתן בנות מקסימות. דפנה, מאוד נהניתי להקשיב לך. בכלל, בעיניי נשים זה כוח הכי גדול שיש, וכיף להקשיב לנשים כל הזמן, ובטח שהן באות מתוך מקום של עוצמה, ומעצימות, אז תודה. ואני רוצה להגיד שגם אני עם כל הזום הזה, אתמול עשינו, היה לנו בר מצווה בזום במרץ, אתמול עשינו בר מצווה בבר מצווה, אני אומרת, ברית מילה, נולד לי נכד. מזל טוב, מזל טוב. תודה, וואו. תודה. אז אתמול חגגנו ברית מילה בזום, אז זהו, אז אני אומרת, מה היה הסיכוי שהיו גם המשפחה שהדודים שלו מארגנטינה, אחותי מניו ג'רסי, והמשפחה שלו ממיימי, וכולם ביחד בברית. אז אם היינו חוגגים את זה אחרת, זה לא היה קורה. אז בורא עולם, אני אומרת, מסדר את הדברים כמו שהוא, שתמיד הכל מדויק. אז תודה רבה, נשים מקסימות, היה לי כיף להקשיב, תודה. וואו, תודה, תודה. תודה, תודה. תודה, תודה. מקסימה. אני רוצה... אנחנו עוד כמה דקות נסיים. אני לקחתי הרבה דברים מהשיחה שלך, דפנה, אפילו שלמדנו ביחד ושיתפתי. קראת לשיעור לצלוח את המדבר, ואני רוצה לאחל לכולנו הצלחה, כי המדבר מדבר, ואנחנו צריכים שכולנו יהיה סוג של הצלחה. ומה שדיברתי מקודם, ההצלחה תלויה על בי. זאת אומרת שאני, הצלחה, אני בוחרת אם להצליח או לא.
אני יכולה להחליט שאני לא מתאים לי, כמו שדפנה ואחרות אמרו, ואני יכולה בחירה. זה בדיוק מה שגם דיבר על זה בשבוע שעבר. אני, יש לי את הבחירה בחיות. אני רוצה לבחור בטוב. שוב פעם, לא הכל זורם, ולא הכל טוב, ולא הכל מסתדר, וזה לא זמן פשוט לאף אחד, גם שיושבת פה וגם שיושבת שם. אבל כמו שאמרתם, לבחור ולצלוח ביחד. לצלוח את הכנרת, אני אף פעם לא הלכתי כי פחדתי. זה היה לי נראה הרבה, ענק. אחרי שהייתי פעם אחת, אמרתי, לא נורא. זאת אומרת שזה נראה גדול ומפחיד, אבל אם תיאנו את ההצלחה ואת הרצון להצליח, נעבור את זה. איך אמרתי לדפנה? עברנו את פרעה, נעבור גם את הקורונה. השאלה, מה יישאר לנו ומה ניקח לדרך? מה הילדים יראו? שאמא ישנה מבואסת בבית והיא מלקרה, הייתה מסכנה, או שאמא לקחה את עצמה, אספה את כל המשפחה, אמרה, יאללה, בואו נעבור הלאה, בואו ניתן לעצמנו, בואו נצלח את הכנרת באהבה ונקבל מדליה בסוף, כי עשינו את זה. אז המדבר מפחיד, אבל ההצלחה נורא כיפית. ואם אנחנו פשוט נשנה מיינדסט בראש, ממש אגיד, כמו שאמרה מקודם אילנה, לכו על זה, הכל בסדר. איך אני אומרת לכולם? שנשאר בבריאות איתנה, ושנצליח להצליח בדרכנו, וגם לא לשכור את החברות שלנו, כי אם לה קשה, אין כמו להרים טלפון, היי, מה שלומך, מה העניינים, מה קורה במדבר, צריכה איזה גלגל הצלה, איפה את בחיים שלך? כי יום אחד אני למטה, וכל שיום אני קצת למטה, וזה בסדר גמור. אז אני רוצה באמת לאחל לכולנו שבת מבורכת, על שיעור מבורך, תודה רבה דפנה. תודה שוב פעם למאיה ולרוני ולדנה. אני אשמח ברשותכם, עולה עכשיו משוב לכמה דקות, ואני רוצה לברך את כולכם בבריאות איתנה, ונשתמע בשבוע הבא. מי שרוצה להעביר שיעור, מוזמנת ליצור קשר עם מאיה. 4 שאלות, בבקשה. אני רוצה להגיד משהו, תמי. רק דקה, תמלאו שנייה. נמלא את הסקר ותישארו איתנו, כי יש לנו גם כמה הודעות. איפה סקר? על המסך. מצוין, רוני אלייך. רגע, מישהי עוד רצתה להגיד משהו ולא ראיתי מי? אני רציתי להגיד. כן. כן. רק רציתי להזכיר שדפנה היא משלנו, וזה הזמן להגיד שזה המסע שלנו, והבאנו פה את כל המעודדות עם הפשמינה הברודה, תעשו ככה. אמרתי להם. וזה דפנה שלנו. תתחיות. רוני, תחכי שנייה, בבקשה. לא כולם מילאו את הסקר, חכי 2 דקות. אנא מילאו את הסקר, שנוכל לסיים ביחד. תודה. פרגנו, לא נורא. תכתבו שהכל היה בסדר, לא נורא. מאיה, תני לי את האוקיי. באתי הרבה. לחלופין אפשר רגע לעשות הפסקה עם הסקר, ושרוני תדבר. רק תחליטו מה אתם מעדיפות. אני אדבר, ונראה לי זה במקביל. בסדר? שנחבק את הזמן של כולם. אז באמת רציתי להגיד שוב תודה, וגם להזכיר שבאמת בתקופת רוויית אתגרים ושינויים אלו, אז אנחנו פה בשבילכם ללוות, ושלא תהיו לבד במדבר האישי של כל אחת, במיוחד אני, בתפקידי החדש כמנהלת קהילה, כל מי שמרגישה שהיא צריכה קצת ליווי לשינוי הזה, אז אני כאן. ובנוסף, רציתי ככה לספר לכם על קמפיין חדש שאנחנו עושים במומנטום, ולבקש את עזרתכן. לרגל 9 באב אנחנו יוצאות באמת בקמפיין אונליין נרחב, שיעסוק בהפצה של אהבה בכוונה, כשהמטרה זה בעצם לעורר שיח ועל מסר חברתי שהוא מאוד חשוב, אני חושבת בעיקר היום בחברה הישראלית, לאור הכיתוב העמוק והשנאה הרווחת, של באמת לא רק אהבת חינם, אלא אהבה בכוונה. הוא יהיה בפייסבוק ובאינסטגרם, והוא יזמין אנשים, ובעיקר נשים, לפרגן זה לזה ולהפיץ אהבה, דרך מילים, דרך מילה טובה. והוא יפנה אנשים להגיע לאתר ייחודי, שיהיו בו חומרים חינוכיים על 9 באב, וגם הזמנה לערב שיתקיים בערב 9 באב, אירוע שיקרא 9 באם, שבו 9 נשים חזקות מהחברה הישראלית, ביניהם מרים פרץ, אמילי מורוסי, טאוניה רובל, שירה רודרמן, בתל פפורה, יש כוח הרבה, כאילו, מירי, מיכאלי, דנה פה, עשתה חייל בגיוס נשים מאוד חזקות שיעמדו איתנו במסר החשוב הזה.
אבל בשביל שזה יקרה ושזה באמת יהיה קמפיין ככה מאוד שוקק ויגיע לכל הגוונים בחברה הישראלית, אנחנו צריכות את העזרה שלכם. ורציתי לבקש ממכם שאתם ככה תתחילו לראות את הפוסטים, שאנחנו נחלק לכם מסכות שכתוב עליהם עם ייצוג של מומנטום ולוגו שלנו, מפיצים אהבה, על תקן מפיצים קורונה. אנחנו נוכל או להעביר לכם מסכות או שתוכלו להכין לבד בבית ככה חד פעמי, ושתפרסמו פוסט בפייסבוק שלכם, באינסטגרם, שהמהות שלו מתחבר למהות של תשעה באב, ובעצם מפרגן למישהו אחר באמצעות מילים טובות, ובמקביל יאתגר חברה או מספר חברות לעשות את אותו דבר, כדי שזה יגיע לכמה שיותר אנשים. ואנחנו ממש ממש נזקקות לעזרה שלכם כאן, להפיץ, לתייג, לשתף. אם אתם יכולות לחלק מסכות לחברות קהילה ולמעגלים רחבים יותר, בבקשה, צרו איתי קשר, תגידו לי, אני אבוא אליכם, אביא לכם מסכות, תעזרו לי לחלק. וגם אם לא, גם אם זה רק לכתוב פוסט ולעודד אנשים אחרים לעשות את זה בלי מסכות, גם מבורך. אז באמת, כל מי שצריכה, וזה חשוב לה להעביר את המסר הזה, שחברה ישראלית צריכה כרגע הרבה אהבה בכוונה. אני פה, ואני מאוד מקווה שבשלב זה יש לכם את המספר שלי, את הוואטסאפ שלי, את המייל שלי ואת הפייסבוק שלי, כי אני מנסה להיות בכל מקום. מאיה, שכחתי משהו? תמי, שכחתי משהו? לא, תודה רבה לכולם, מרתק. מזמינה אתכם כבר למפגש בשבוע הבא עם אלה מוזס. אם מי רוצה לקפוץ למים ולצלוח את זה בהצלחה ולעבור חוויה, אנא תפנו למאיה, ואני אשמח ליצור אתכם קשר. תודה, תודה, דפנה. תודה לכולכם, ממש. תודה רבה, דפנה, היה ממש מעניין. תודה.